בכל העולם יש אהבה, בכל אדם קיים הרגש, אבל כמוך לאף אחד אין, את יחידה. בכל שנייה צומח פרח,
בכל דקה נולד עוד משהו. בכל הזדמנות אני אומר לך תודה. תודה לאושר, תודה לשקט, תודה לאל ששלח לי אותך. תודה ליופי, תודה לזמן איתך, תודה לכל אהובה יחידה. בכל העולם יש אהבה, בכל אדם קיים הרגש, אבל כמוך לאף אחד אין, את יקרה. תודה לאושר, תודה לשקט, תודה לאל ששלח לי אותך. תודה ליופי, תודה לזמן איתך, תודה לכל אהובה יחידה. תודה לאושר, תודה לשקט, תודה לאל ששלח לי אותך. תודה ליופי, תודה לזמן איתך, תודה לכל אהובה יחידה. נו, חשבת שכחנו? אשתי היקרה, שיהיה לך מזל טוב, עד 120 בבריאות, אושר ואושר, נחת מהילדים, המשך זוגיות טובה ברוך השם, שנרווה נחת מהילדים, שנזכה לחיות עד 120 בבריאות, שתמיד תהי שמחה, שיתמלאו השנה כל משאלות ליבך לטובה ולברכה, שיהיה לך כל טוב מבעלך אוהב. לימור היקרה שלי, שיהיה לך מזל טוב עד 120, שיהיה לכם תמיד שמחה בבית, עם בעלך, עם הילדים, שבעזרת השם תזכו לחתן אותם בקרוב, עם הקלות טובות, שיהיה לכם חיים טובים, חיים מאושרים, הרבה הצלחה בחיים. אני אוהבת אותך, לימור היקרה שלי. מזל טוב ללימור, עד 120, חיים טובים בשביעות שמחה וששון, ותהיה חיים טובים עם בעלך, עם שרון, ובעזרת שם יהיה הרבה נכדים, עניינים, תהנו מהנכדים. קלות טובות. קרוב לחותן שלהם, יהיה לו כוח, תגלה נכדים, חיים טובים, הצלחה ושמחה וששון. ללימור היקרה, מזל טוב, ממולד ל50 שנה, הרבה אושר ואושר, נחת מהילדים, ובריאות והצלחה בחיים, אהבת שלום בית ואהבת חינם בין הילדים וכולם, והצלחה בשלב שלנו, שימצא לו בת זוג נאמנה, ומאורי, ועדיאל, ומנישי, ובר מצווה וכל, שיהיה להם שמחות וכל טוב. תודה רבה לך על הכל. מאחל, סבא רובר. ללימור היקרה, מזל טוב, ליובל שנים, יובל שנים, הרבה בריאות, נזכה לראות אותך מעלה מעלה, עם הרבה נכדים, עם הקלות. עם הקלות טובות, תמו בת שיהיה בשבילך.
מזל טוב עוד פעם. ימלא השם משאלות דיבך לטובה ולברכה. אמן. שלום בית, אהבה ואחווה, שלום ורעות בין כולם. וחתונה של מזל שלם טובה. בעזרת השם השנה למאור. ירבו שמחות בישראל. עדיאל בעזרת השם יהיה חייב, שיחזור בשלום, והמצווה שיעבור בשלום. הרבה בריאות ושמחת חיים, אושר ואושר. שלום ממני לכם. מזל טוב ללימור היקרה בהגיח לגיל 50 עד 120 כמו 20. מזל טוב! מזל טוב! מחכים לעוגה. לימור היקרה, אנחנו רוצים לאחל לך המון מזל טוב, יום הולדתך. תמשיכי להיות ככה כמו שאת, מגניבה, מצחיקה, אימא מדהימה. דודה מדהימה. דודה מדהימה, חברה מדהימה, אוזן קשבת, שיתגשמו כל משאלות ליבך לטובה, אמן, יחד עם בעלך והילדים, ונתחתן השנה בעזרת השם את הבנים, ונזכה לחופה, למעשים טובים, בעזרת השם נשמע בשורות טובות. מיכל ויוסי מיפן הרחוקה. מזל טוב לדודה לימור שלנו, הרבה בריאות, שמחה, שפע, הצלחה. שתהיי בריאה, אוהבים אותך מלא. יעל, מה אתה רוצה להגיד? שיהיה לך מלא הפתעות ובריאות. בבריאות, אמן. מזל טוב. טוב לדודה לימור. שיהיו לך הרבה חופשות והמון מתנות. אוהב אותך ממני. אוהבים אותך. אחותי לימור, אהובה, מזל טוב ליום הולדת היובל. אנחנו מאחלים לך המון בריאות, אושר, שמחה, נחת, שלווה. ובעזרת השם תזכי להכניס את הילדים לחופה בקרוב, ובעזרת השם שכל מה שתרצי לו יהי. מאחלים לך משפחת יום טוב, הרבה מזל טוב להגיע לגיל 50 עד 120, ושנזכה להשתתף בחתונה של הנכדים, שתזכי להיות סבתא, ולזכות להרבה נכדים ונינים, אריכות ימים ושנים יחד עם בעלך, ברכה והצלחה, שפע, בריאות, ושניפגש בשמחות, אמן. לימור היא אהובה שלי, עכשיו הגיע התור שלך, חגיגות יובל, 50 שנה, המון המון מזל טוב, רגע מרגש מאוד מאוד מאוד. אני מאחלת לך שבעזרת השם תזכי לדברים טובים, לבריאות איתנה, לשמחה, לאושר תמידי, ביחד עם שרון בעזרת השם, שתזכו להכניס את כל ילדיכם לחופה ולקידושים, ושתצליחי בכל מעשי ידייך. את אישיות מדהימה ומיוחדת, יש בך המון נתינה והמון אהבה והמון פשטות וצניעות וענווה, ולא סתם את נשואה לשרון, באמת יש לכם בית מדהים, ואני מאחלת לכם את כל הטוב שבעולם, ולך בעיקר שתגשימי את עצמך, שתצליחי בכל תחום שרק תרצי, שבעזרת השם תממשי את עצמך ותהיי תמיד מוקפת באנשים שעושים לך טוב. אני מתגעגעת בטירוף, ואין יום שאני לא חושבת עליכם ועל המשפחה ועל כולם ועל הערך הזה של המשפחה והביחד. אז בעזרת השם שתזכי לעוד המון המון שמחות ודברים טובים וחוויות טובות, ולעוד שנים רבות ומאושרות. מקווה שניפגש ממש בקרוב, ואוהבת המון. מזל טוב ללימור, אושר ואושר, בריאות והצלחה, אריכות ימים, הצלחה בעבודה, בגידול הילדים, שתזכי גם לחתן אותם בעזרת השם, בר מצווה אצל הילדים, אושר והצלחה, זוגיות טובה ונחמדה, חברות טובה, אושר ואושר והצלחה, מאחלים ממשפחת כהן והילדים. לאחותי לימורי המקסימה, המון מזל טוב ליובל שנים, בריאות, אושר, הצלחה, כל משאלות ליבייך יתגשמו לטובה, זוגיות טובה, נחת מהילדים, בעזרת השם לחתן אותם, עם הזיווגים שלהם, אוהבים אותך. ולימור, דרך אגב, ה-50 זה מהיום הולדת שלי, שמרתי את זה עד עכשיו, אז זה בשבילך. ביי. מזל טוב, אוהבים אותך. ביי. מזל טוב ללימור היקרה והמקסימה. אנחנו אוהבים אותך לימור, שפע, בריאות, אהבה, נחת, שלווה, כיף, חיים משוגעים, תהני עם המשפחה, עם בעלך והילדים, וכל טוב. מזל טוב יקירתי, אוהבים, ביי ביי. לימור יקרה ואהובה, מזל טוב לחגיגה.
לידות היובל, איחולים לבביים עד 120, בריאות טובה, אושר, נחת, מכל המשפחה, מהבעל המקסים שלך שרון ומהילדים שאת כל כך אוהבת ואוהבים אותך. כולם אוהבים אותך, לא פלא שאנחנו אוהבים אותך כולם ואוהבים אותך, בהכשרה אין אחד שלא אהב אותך וחיבק אותך והכל. שיהיה לך חיים מדהימים וטובים, מזל טוב, בריאות טובה, ושתהני מכל מה שאת עושה. אמן. לימור יקרה, מזל טוב להגיעך לגיל 50, הרבה נחת, בריאות ואושר, הקמת משפחה לתפארת. אני מקווה שכל משאלותייך יתגשמו, באהבה ניסים, תמשיכי להחזיק את המשפחה הנפלאה והנהדרת שלכם. ביי ביי. לימור יקרה, מזל טוב ליום ההולדת, הרבה בריאות ובאושר, תמשיכי להיות כמו שאת, אוהבת אותך. לימור יקרה ואהובה, מזל טוב לרגל גיל 50, וואי, גיל עם המון משמעות. אני מאחלת לך קודם כל בריאות טובה, שתגשימי את עצמך, תהיי מאושרת ושמחה, תהיי כמו שאת, צנועה וענווה, ואת קסם. אנחנו כל פעם מגלים כמה אנחנו עם דברים משותפים, אז אני מאחלת לך רק טוב, המון נחת. לימור, אהובה שלי, מזל טוב, יום הולדת שמח, מאחלת לך רק אושר, בריאות, פרנסה טובה, ושיהיה לך רק טוב, אוהבת אותך המון. היי לימור, הרבה מזל טוב, הרבה בריאות, בייחוד שלי ולך יש כמעט אותו יום הולדת, הבדל של יום ונחמד, ובאמת תהני. לימורי, מזל טוב, יום הולדת 50, המון ברכות, איחולים, בריאות, אושר, אוהבים אותך, המון מזל טוב. האהובה שלנו, המון מזל טוב, שיהיה לך הרבה נחת, הרבה בריאות, נחת מהילדים, נחת מהבעל, מהמשפחה היקרה שלך. מאחלת לך שתפרחי ותשתפרי עם השנים, ואוהבת אותך מאוד, המון מזל טוב. מזל טוב, יקרה שלי, מזהה אותי? נו, עכשיו את מזהה? לימור יקרה שלי, מזל טוב. הרבה בריאות, שמחה, הצלחה, הגשמת חלומות לטובה, נחת מהבעל, מהילדים, מהעבודה. ותהני ותשמחי. מתגעגעת אלייך המון, חיבוק גדול. נתראה. ביי יקרה. לימור, יום הולדת שמח. אני מאוד אוהבת אותך, מאוד מתגעגעת אלייך, את מאוד חסרה לי פה. אנחנו חברות כבר שנים, על גבי שנים, מכיתה ד'. היו שנים שיותר, היו שנים שפחות, אבל מה שחשוב זה מה שיש בלב. אז ככה אני מאחלת לך שתמיד תהיי בריאה, מאושרת, שמחה, תרבי המון נחת מהילדים, משרון, שתצליחי בכל מה שתרצי ושתמיד תהיה לך שלווה ותהני מהיום שלך. שיהיה לך המון מזל טוב, נשיקות. לימור היקרה, אנחנו מברכים אותך פה מהרי האטלס שבמרוקו היפה ליום הולדתך 50, שפע ברכות ואיחולים, שכל משאלות ליבך יתגשמו לטובה, בריאות, אהבה, שמחה, נחת מהילדים וזוגיות טובה ומהנה עם שרון המקסים. אוהבים אותך המון, בנימין ושירי, מזל טוב. מזל טוב, והוסיף לברכה, אני אתן והקדוש ברוך הוא יאריך את ימיים שנותייך עד 120 בטוב ובניבים, וימלא כל משאלות ליבך לטובה מהאהבה שלנו אלייך. אמן. יום הולדת שמח. אמן, יום הולדת שמח. ביי. בואו חבר'ה, אלה לג'יפים. אמא יקרה לימור, אני מאחל לך יום הולדת שמח, מאחל לך אושר, בריאות, הצלחה, חיים טובים, שתמיד תהיי מאושרת עם אבא,
שתהיי מאושרת מאיתנו, שתמיד תהיי שמחה, שתזכי בעזרת השם לחתונות שלנו, שתזכי תמיד לשמחות בעזרת השם. מאחל לך המון מזל טוב, אוהב מאוד עדיאל. לאמא היקרה לימור, מזל טוב ליום הולדתך, אני מאחל לך עד 120 ושכל משאלות ליבך יתגשמו לטובה, אושר, בריאות, הצלחה בעבודה, וכל מה שאת רוצה, וזהו, אני מאחל לך מזל טוב, תודה, להתראות. לאמא היקרה, מזל טוב, עד 120, שתהיי בריאה, מאושרת, שמחה תמיד, שתראי נחת מכולם, אוהב אותך מאוד. אמא שלי, ממו היקרה, המון מזל טוב, אני רוצה לאחל לך קודם כל בריאות, הצלחה, פרנסה בשפע, אושר, נחת מהילדים, שתזכי לראות ולשמוח בשמחתנו בעזרת השם, שכל משאלות ליבך יתגשמו לטובה, ושכל אשר תעשי, באמת, תסליחי הכל. אני אוהב אותך נורא ואני מתגעגע מלא, במיוחד לאוכל שלך. ואת אימא אמיתית, את אימא שתמיד דאגה לי, אימא שתמיד עזרה לי, תמכה בי, הקשיבה לי. את לביאה אמיתית, באמת, גידלת ראיות אחד ואני אוהב אותך נורא ואני מתגעגע מלא. נשיקות, נתראה בקרוב.